גילוי נקודה פנימית. טוב, זה בטח שמעתם איזה הרבה מאוד פעמים, ועכשיו אני אחתת לכם עצות מעשיות איך מגלים נקודה פנימית. בגדול, השמחה היא הכלי וגם התוצאה. זאת אומרת, זה בא ביחד. ויש לזה סיפור. אני משתמש בסיפור הזה, סיפור מפורסם, שהוא מאוד עוזר להבין איך עושים את זה. איך מגיעים לנקודה פנימית. סיפור. מספרים שעשו את הניסוי שעשו אותו לפני כמה שנים, עשו אותו באוניברסיטה בארצות הברית. אחר כך בעקבות הניסוי הזה עשו אותו במקומות אחרים בעולם, כולם הגילו את התוצאה. הניסוי הוא ניסוי של המיץ תפוזים הפלאי. שהם בטח חלק מכם מכירים את הסיפור הזה. אז הסיפור הוא, לקחו כיתה באוניברסיטה בארצות הברית, לומדים מתמטיקה, מדעים מדויקים, משקיעים הרבה זמן בלימוד, שנה ג', בקיצור, ובאו להם, אמרו להם, תקשיבו, בסיור שעשינו ביערות הגשם בברזיל, נמצא זן מיוחד של תפוזים, המיץ של הפרי הזה, הוא משפר מאוד את הזיכרון, ומשפר מאוד את הריכוז, ומשפר מאוד את החדות ואת הקיצור, מאוד יעיל. אנחנו רוצים לראות עד כמה זה באמת משפיע ועד כמה זה באמת יעיל. ואנחנו נעשה ניסוי, לקחו את הכיתה, חילקו אותה לשני חלקים. הביאו בככה מיכל מיוחד את המיץ תפוזים שעושים אותו מהתפוזים שמצאו אותו ביערות הגשם בברזיל, ונתנו להם לשתות, ובאמת הם הרגישו שזה משהו אחר, כן? זה משהו אחר לגמרי. ואז נתנו להם מבחן, כמובן אותו מבחן לכולם, לכל הכיתה, אלה ששתו מיץ תפוזים רגיל ואלה ששתו את המיץ תפוזים המיוחד הזה מברזיל, ולקחו את המבחן אחרי זמן, בדקו את התוצאות, הפרש בתוצאות היה כמדומני 68% הפרש. זאת אומרת, משמעותי מאוד. בקיצור, המיץ תפוזים הזה הסתבר שהוא מיץ תפוזים מופלא, מיוחד, מופלא. וכאן מתחיל המחקר. שבא לבדוק, רגע, איך ייתכן באמת ש... מה זאת אומרת? אדם נשאל שאלה על ידע או על חישוב. האם המיץ הזה יש בתוכו ידע? ברור שלא, נכון? הידע לא נמצא בתוך המיץ. המיץ, החומר החיצוני הזה, הוא מאפשר לי, כן? הוא מאפשר לי... להפיק מתוך עצמי את הידע, נכון? כי ידע כבר קיים. אילולא המיץ לא הייתי יכול להפיק אותו, בעזרת המיץ אני כן יכול להפיק אותו. אז מה המיץ הזה עושה? הוא חושף נקודה פנימית שלי, נכון? עד כאן בסדר? השלב הבא בניסוי זה, שעושים את כל התלמידים ומספרים להם שהכל היה מעשייה. כולם שתו אותו כוס מיץ תפוזים. כולם, ואז, השאלה עכשיו הפוכה. אלה שלא הצליחו, איך זה שלא הצלחתם? איך ייתכן שאלה הצליחו, ואלה לא הצליחו, כשהיה אותו כוס מיץ תפוזים? איך זה שיש 68% הפרש ביניכם לביניכם? איך זה? קוראים לזה אפקט פלסבו. לא מכירים את האפקט הזה? פלסבו? יש תרופות כאלה. יש תרופות פלסבו. לא מכירים?
לתרופות דמה. אדם שיש לו אפילפסיה, ויש תרופות חזקות מאוד שפותרות את האפילפסיה, נותנים לו כדור שמכיל רק קמח ומים, קצת חומץ ופלפל שחור, אין פה כלום, שום חומר פעיל. אומרים לו, זה פלסבו, לא אומרים לו כמובן, אומרים שזה תרופה יקרה, $1,000 כל כדור. הוא לוקח את הכדור ומבריא באמת. עכשיו, יש הרבה סיפורים, כמות ההשפעה של פלסבו היא כל כך עוצמתית, יש סיפור על אישה אחת שהיה לה לא עלינו סרטן, והביאו לה את הפלסבו הזה, והגרורות נעלמו, פשוט הגרורות נעלמו. ואחרי שנעלמו והבריאה והכל, אז המשפחה עשתה לה מסיבת הודיה, וסיפרו לה את הסיפור. וכמובן שהגרורות חזרו. זה פשוט, זה סיפור מדהים. הרי יש המחקרים על הפלסבו הם אינסופיים, ואפשר לצחוק על זה, אבל זה עובד. הרב, צריך לנמד את זה לרופאים, שלא יגידו לבן אדם שאין לו סיכוי לעבור מנת שלו. אין בעולם יותר מודעים לתרופות האלה מאשר הרופאים בעצמם. כי היום כל תרופה ש... כל תרופה חדשה שקיבלת אישור, עוברת את המבחן הזה. עוברת את המבחן לראות מי מהאנשים מתרפא, לא בגלל שהתרופה מרפאת, בגלל שזה, אומרים שזה מרפא, זה מרפא. כן? ויש כאלה שמתרפאים, אתה נתן להם מים, אתה אומר להם, ומתרפאים. איך זה מתרפא? איך זה עובד? אז יש מחקר אחת מהתרופות הפלסבו שבודקת אחד שהיה לו אפילפסיה, ראיתי את התמונות. באפילפסיה יש איזה חומר שמצטבר במוח, ויש כדורים שהם ממעיטים את הכוח, את החומר הזה שנמצא במוח. ונתנו לו את הכדורים הסתם, הריקים, הפלסבו הזה, ועשו לו צילום מוח, הסתבר שהחומר במוח התמעט. זאת אומרת, זה חומר פעיל, זה לא חומר, זה לא אשליים, לא ממש אשליים, זה חומר פעיל, זה עובד. חומר פעיל שעובד. לא. הקוס תפוזים הזה היה פלסבו. עכשיו אני שואל אתכם, עכשיו אתכם, איך ייתכן שבן אדם יש לו ידע, והוא לא יוצא בלי שאתה עובד עליו. הוא לא מאמין לעצמו. הוא לא מאמין לעצמו. יש קולות שמחלישים אותו. ה? יש קולות שמחלישים אותו בתוכו. יש קולות שמחלישים אותו בתוכו. מה? הוא מחפש היגיון ועובדות. מחפש היגיון ועובדות. וזה לא היה קול שמחליש אותו. כי באמת יש לו את זה. זה לא שאין לו את זה, יש לו את זה. זה נמצא בתוכו, הוא למד והוא יודע את זה. אלא מה הוא מסתיר את זה? מה שהוא מסתיר את זה? מן המפורסמות, אני ראיתי את זה במו עיניי, אנשים שחושפים להם ידע שהם יודעים והם מסתירים. ואני ראיתי איך עושים את זה בחוש. ראיתי, לא סיפרו לי, ראיתי. איך לוקחים על אדם, נהג אוטובוס, שהתמינו באוטו שלו פצצה. אמרו לו, מי התמין את הפצצה? אומר, איך אני יכול לזכור? אמרו, במשך היום, 2,000 איש על האוטובוס שלי. אמרו, אתה זוכר. ראית אותו, אז אתה זוכר. אמרו, לא, מה אני לא זוכר? אמרו, איך אני יודע מי זה? לא, הוא היה חשוד. לא זוכר, שום אדם חשוד. ואז עושים לו היפנוזה. כן? מהפנטים אותו. ומשחזירים לו לאט לאט, קם בבוקר, שתה קפה, נכנס לאוטובוס, בדק, שמן, מים, נסע על הרובן, על הזה, על האחד עם חולצה כחולה, אחר כך על האחד עם חולצה לבנה, אחר כך על הזה עם תיק, הוא עלה במיום. אז היה או לא היה אצלו ראש? היה. מי הסתיר את זה? הוא, למה הוא הסתיר את זה? כי
כי אדם לא יכול לחיות עם המידע הזה כל היום. הוא לא רוצה להעלות אותו לסף התודעה, מעדיף להשאיר אותו בתת מודע שלו. אין דברים שאמת עדיף שישארו בתת מודע. גזרה על המת שישתכח מן הלב. יש בעולם דברים שאדם עדיף שלא ידע אותם. או שגם הוא יודע שלא יתמקד בהם. אבל בתוכנו יש אין סוף מידע. יש לזה סיפור. אחד הסיפורים המבלים ביותר שאני מכיר. שמעתי את הסיפור הזה ממשפחה של... ממישהו שהוא היה משפחה של הרב משה פיינשטיין. הרב משה פיינשטיין ידוע. אחד הגאונים הענקיים ביותר בדורנו. תמיד חכם עצום, כתב שו"ת נקרא אגרות משה. הם מספרים שבאמריקה, כשאדם היה מקבל כושר לרבנות, היה מקבל שני כושר ואת המספר טלפון של הבית של הרב, של הרב משה. כי הוא היה, כל שאלה, הם שואלים אותו, הוא היה פשוט האורים ותומים של יהדות ארצות הברית. באמת אדם מורה מהעם, אני למדתי הרבה מהתשובות שלו. פלא, תמיד חכם עצום, גיבור, פיקח, חכם. איש מדהים. אגב, נפטר בפורים. טוב, בקיצור, אני נקבר בארץ גם. סיפר לי באחד מבני משפחתו, סיפור מופלא. הוא אומר שבאחרית ימיו הוא כבר לא ראה כל כך טוב. והחתן שלו היה רופא. הוא לקח אותו לרופא עיניים. והרופא עיניים אומר לו כל פעם שהראייה של הרב נחלשת ונחלשת. ובאחת הבדיקות אומר הרופא עיניים לגיס, לחותן, לחתן שלו, תשמע, כמו שאני רואה היום הבדיקה, הוא לא רואה בכלל. הוא כבר איבד את כוח הראייה. אז החתן אומר לרופא, תסתכל מה הוא עושה. הם רואים, עד שהם מדברים, שני הרופאים האלה, הרב פיינשטיין היה פתח רמב״ם וקרא את הכסף משנה ואת המגיד משנה, שזה באותיות קטנות, רש"י כאלה קטנות, ברמב״ם כיס, לא ברמב״ם כזה שזה. הוא תסתכל. הוא תשאל אותו לראות אם הוא סתם מסתכל, הוא קורא. אמרו לו, כבוד הרב, מה אתה קורא? ואני קורא עכשיו רמב״ם, הלכות אישות, תקרא לנו. אז הוא מצטט לו את הרמב״ם. ומה אומר הכסף משנה? אז הוא קורא, הוא מקרא לו את הכסף משנה. אמרו לו, אדוני הרופא, אמרת שהוא לא רואה. איבד לגמרי את הראייה. אמרו לו, הוא קורא מהזיכרון. אז אם לא היה לו ספר ביד, הוא יכול לקרוא? מהזיכרון? לא בטוח. לא בטוח. אם היית אומר, אתה זוכר את כל הרמב״ם והכסף משנה בעל פה? מה פתאום? אבל הספר שנמצא לו ביד, נותן לו, מאפשר לו לשחרר את הידע. מאפשר לחשוף את הפנים. אנחנו חוסמים אותו, מכל מיני הסיבות. כן? ואנחנו משחררים אותו. והוא קיים בתוכנו. למה אנחנו חוסמים אותו? כי אנחנו לא רוצים להיות מוצפים בכל הידע שלנו, כי הוא מבלבל אותנו. אנחנו צריכים, אנחנו ממדרים את הידע, כדי שלא יהיה הצפת מידע. אם תהיה הצפת מידע, אנחנו נבלבל לגמרי. אם בבת אחת יצוף לך כל מה שאת יודעת, יהיה לך רעש אינסופי. אז את מקבלת מידע מסוים, שאת צריכה לאותו רגע. אבל היכולת המידור הזאת היא שאנחנו ממדרים בתוכנו את המידע, מה כן ומה לא, גורם אותנו לפעמים לחסום את עצמנו ואנחנו לא מצליחים להבחן. למרות שהוא קיים הידע קיים בתוכנו, קיים, ואנחנו יותר מדי משתמשים בכוח החוסם מאשר בכוח הפותח. והכוח החוסם לא נותן לנו להפיק מתוכנו את הטוב שיש. אז הגזירה כוח השכיחה שקיים בעולם, הוא נועד להשכיח דברים מאוד מסוימים, לא את הדברים הטובים. הדברים הטובים לא צריכים לשכוח אותם. אגב, היו צדיקים, כמו הרב פיינשטיין, שהיו, השתמשו בזה בצורה מדהימה.
אני, יש סיפור, מספרים את זה על הרב קוק, שבפורים היו מגיעים אליו אנשים, כל הקהילה הייתה מגיעה, כן, כל ירושלים, כן, מגיעים, נכנסים, כל אחד שואל שאלה, והרב אומר, כן, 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 כן. ובסוף פורים, היה כבר, היה אחרי שהוא כבר שתה כיד המלך, היה נותן דרשה, והוא עונה על כל השאלות של כל האנשים ששאלו אותם במשך כל היום. הוא לא רושם על פתק. היה זוכר. אבא שלי סיפר לי שפעם אחת, הוא היה אצל החזון איש, ושאל אותו שאלה, החזון איש אמר לו משהו, הוא ענה לו, אז החזון איש אמר לו, ברשב"א כתוב אחרת, והוא ציטט לו מהזיכרון איזה קטע ענק משוט הרשב"א. האבא מספר, שאלתי אותו, הרב, מתי למדת את זה? אמרו, לפני 40 שנה. יש יהודי אחד, דיין בדין בתל אביב, קוראים לו הרב איידלס. יהודי מוכר, מפורסם, מפורסם כיהודי מיוחד. הוא סיפר לי שכשהוא היה צעיר, הלך לשמוע שיעורים של הרב, של אבא, של הרב אליהו. אז פעם אחת הרב נתן שיעור, והשיעור תמיד יש לפעמים כאלה צעירים ש... מישהו התווכח עם הרב. הרב עונה לו, והוא ממשיך להתווכח. והרב התווכח, וכבר, זה כבר קטע את רצף השיעור. אז הוא אומר לו, הרב, למה אתה אומר את זה? אז הוא אומר, המגיד משנה אומר ככה. הוא אומר, תפתח את המגיד משנה. תפתח. הוא פותח. הוא אומר, הרב בלי ספר, והוא עם ספר, והרב מקריא לו. מה כתוב? מקריא לו. והוא אומר, הרב איידס מספר לי, אני עומד בצד, אני לא הייתי חלק מהוויכוח, אבל אני רואה פתאום אחריו, מקריא לו, זה לא תגיד אתה מקריא משנה שכל אחד יוכר, מקריא גמרא שכל אחד מכיר, או רמב״ם אפילו שכל אחד מכיר. כזה מגיד משנה שזה מפרש על הרמב״ם. הרב מקריא לו את זה ככה, כסדר. מילה מילה, אתה רואה? אז הנה, מתוך זה מגיד משנה. הוא אומר, יצאתי מהשיעור הזה, חשבתי שאני תמיד חכם, שאני למדן, שאני בקעתי שעס, הוא אומר, ישבתי שם ובכיתי חצי שעה, אמרתי, חשבתי את עצמי שאני יודע, מסתבר שאני לא יודע. הוא מספר לי על עצמו, הוא אומר, פשוט ישבתי ובכיתי. אמרתי, וואו, איך בן אדם מסוגל? התשובה היא, הוא הסיר את המחסומים. וזה השיעור, שיעור הסרת המחסומים. זה השם השיעור. איך מסירים מחסומים? אבל קודם כל, הידע, הכלל הראשון כדי לדעת איך מסירים את המחסומים זה לדעת שיש מחסומים. שמי שם אותם? אנחנו. רגע שהאדם יודע שיש לו את הידע ויש לו את השמחה. ויש לו את האמונה, ויש לו את החיות, ויש לו את האנרגיות, ויש לו את היכולת, ויש לו, והוא שם את המחסום, אז הוא גם יודע שהוא יכול להסיר את המחסום. זהו. הרב, אבל זה גם, המון פעמים מאוד מאוד מתסכל לדעת שאתה זה שעושה את זה, כאילו אתה מוסיף עוד איסור המצפון הזה, שאתה כאילו אומר, אני עוצר את עצמי, אז למה אני עוצר את עצמי? כאילו זה כזה לופ. כן. בגלל שאתה יודע שאתה, אבל זה לא משהו. אני חושב שזה הדבר הכי משמח השיעור הזה. כי אם אני יודע שאני אשאת את המחסום, אז אני גם יודע שיכול להוציא אותו. זאת אומרת, אתה לוקחת את המידע הזה של השיעור, שאנחנו רואים עכשיו, שהוא מידע מדהים. זה אומר שאני יכול לרפא את עצמו. לא צריך תרופות בכלל. אבל אנחנו לא שם. אז הרמב״ן אומר, מה לרופא בבית עובד השם? מה אתה צריך תרופות, חביבי? זה הרמב״ן. אומר לך הרמב״ן, אבל אנחנו לא שם. תיקח תרופות.
אנחנו יכולים לייצר את התרופות של עצמנו בעצמנו. והידע נמצא בתוכנו. הוא קיים. סיפור. פה בבית המדרש שאנחנו נמצאים עכשיו, הייתה פעם ישיבה של בעלי תשובה. היה פה פעם בחור אחד, שהגיע לפה, לצפת, עם חברה גויה. ככה הוא הגיע לצפת, אמרו לו, שמע חביבי, ישיבה של בעלי תשובה, זה לא מתאים, וזה, טוב, שחרר אותה. שאלנו אותו, מה באת? הוא סיפר סיפור מטורף. הוא גדל בבית שאימא שלו היא יושב ראש של איגוד למען חוזרים בשאלה. כן, ככה. יש דבר כזה. בקיצור, והוא יום אחד, הוא הסתובב בהודו, והסתובב עם החינוך של הבית שלו. ויום אחד הוא הגיע לבית חב"ד. בוא נראה מה הדבר הזה, בעוד הוא מותר, כן? בארץ הוא היה מפחד עליי, אבל בעוד הוא התיר לעצמה להיכנס לבית חב"ד, נכנס לבית חב"ד, יושב, היה שם כמה ימים, נהנה, אמר, וואלה, דברים חדשים לא שמעתי אף פעם. אבל המסיבה הופסקה אחרי 3 ימים. אחרי 3 ימים, אומר לו החבדניק שנהל בית חב"ד, אמר, תשמע חביבי, אני צריך לטוס חזרה לארץ ישראל וזה, מחר מגיע לפה המחליף שלי. לא צריך להגיע היום, נדחה, מגיע מחר. אתה מוכן להישאר פה, לשמור על הבית יום אחד? הוא לא בשמחה, בכיף, אין בעיה. טוב, אומר, החלטתי להישאר שם. וטוב, בבוקר אני בבית, תחזק את הבית, בצהריים צריך להגיע שליח חב"ד. מגיעים אנשים, אומר לי, תגיד איזה דבר תורה. מה זה בית חב"ד פה, לא? תגיד משהו. אמרתי, מה אני אגיד? הזכרתי מה ששמעתי שלשום מהחבדניק, אמרתי אותו. מבסוטים, התחילו לדבר איתי ואני עונה להם וזה. כאילו אני הרב. מסתבר, ההוא שהיה צריך להגיע בצהריים, לא הגיע. עוד יום, עוד יום, שבועיים לא הגיע. שבועיים אני נותן דרשות. הוא אומר, לא יודע מאיפה הם באו לי בכלל. מאיפה באו לי אתה שותר? לא יודע את הסיפור הזה. מאיפה באה לי את השארט? הוא אומר, עכשיו באתי ללמוד מה שאמרתי. סיפור אמיתי, לא סיפור דמייני. סיפור אמיתי. אני אספר לכם עוד משהו על המקום הזה. סיפור, גם כן, סיפור עדות ששמעתי מאבא, לא תגידו עדות מפוקפקת, עדות נאמנה. הרב סיפר, אבא סיפר, שפעם אחת היה, קרא לו הרב יהודה צדקה. הרב יהודה צדקה היה ראש ישיבת פורת יוסף. הוא היה דוד של אבא. ומי שקרא לרב יהודה צדקה, זה היה אדמור מגור, מירופלם, היה אדמור. הוא קרא לרב יהודה צדקה ואמר, תשמע, נולדנו לילד בקהילה, שיודע הכל. כאילו נולד, בין 2-3, יודע הכל. כל דבר יודע, כאילו, תפליק לא נתנו לו. ובוא, דבר איתו. אז הם באו לדבר עם הילד הזה, ושאלו אותו, אז הוא זכר את כל הגמרא בעל פה, ואת הזוהר הוא זכר בעל פה. את הכל זכר בעל פה, זוהר, גמרא, משניות, רמב״ם, שולחן ערוך. ושאלו אותו על עוד איזה ספר, שנכתב בדורנו, הוא לא זכר אותו. אומר, שאלו אותו כל מיני ספרים, לא זכר. אומר, שאל אותו הרב צדקה על הבן איש חי, הוא לא זכר אותו. זאת אומרת, למה את הספר הזה אתה זוכר, את הספר הזה אתה לא זוכר? אומר לו, את זה מלמדים בשמיים, וזה לא מלמדים בשמיים. זה הסיפור. עכשיו, זה סיפור נשמע הכי דמיוני שבעולם, נכון? טוב, זה הסיפור ששמעתי מאבא, מהרב צדקה, שהיה ונוכח. מה אמרת שם? את זה לומדים בשמיים, את זה לא לומדים בשמיים. אלה, אלה זה אומר. אלה דמר. את זה לומדים בשמיים, זה לא לומדים. כי זה, זהו, יש לו את זה. אנחנו נולדים עם הרבה חוכמה, נכון? ילד נולד.
נכון? איך הוא יודע להפעיל את הלב בקצב הנכון? איפה המידע נמצא? נכון? איפה הוא יודע להפעיל את מערכת העיכול? ואיפה הוא יודע לבנות את השרירים בצורה הנכונה? אבל הוא לא מפעיל את זה. מי מפעיל את זה? דרך מה? אוטונומית. דרך מה? דרך המוח, נכון? המוח הוא מתפקד. אם חלילה יהיה פגיעה במוח של הילד, זה לא יתפקד, נכון? זאת אומרת, המוח מתפקד, מתפעל את כל הגוף, נכון? כשהוא יולד בן יום. זאת אומרת, כל המידע נמצא בתוך המוח של הילד. נולד עם המידע, נכון? כך. תינוק, נולד עם מידע. איזה מידע? מה? אין שליטה על זה, אבל כאילו, על לפועם או לא. נכון? אז גם המידע הזה, שכל, המידע שכל התורה כולה, הוא כבר נמצא בתוכנו במקום חסר שליטה. כל תינוק לומד עם אימות כל התורה כולה, אבל במקום חסר שליטה. כן? עכשיו הדבר מאוד פשוט, תשחרר את המחסום הזה, תפתח אותו. חבל, אין צורך ללמוד, הכל פתוח. תפתח את המחסום, תשחרר אותו. האמת היא, המחסום הזה הוא לא קיר בטון. איך אנחנו יודעים? מאוד פשוט. אותו היגיון, כן, עובד בכל מקום. זאת אומרת, אם יש סברה לא, אם מישהו כתב סברה לא נכונה, אז כל מי שלומד אותה, או בוא נאמר רוב מי שלומד אותה, יגיד זה לא נכון. הסברה לא נכונה. מי אמר לך זה לא נכון? אולי הסברה נכונה. מי אמר לך זה לא נכון? אתה, כל פעם שאתה שומע משהו, אתה באופן טבעי משווה אותו למה שאתה יודע. אתה משווה אותו למה שאתה יודע, אז אתה אומר, וואי, זה נכון, לא נכון. איזה דבר תורה מתוק, איזה דבר תורה מקסים, איזה... מי אמר לך זה מקסים? איך קבעת זה מקסים? כי זה משתלב בך עם המידע הפנימי שלך. אז אתה יודע, זה נכון. אז זה מחיה. טוב, עכשיו נגיע לפורים, נכון? כל השיחה היא פורים. הרב, גם יש לנו, כאילו, נגיד, יש לנו גם נבואה בתוכנו, פשוט אנחנו חוסמים. פשוט, מה זה? לגמרי. יש לנו, השאלה אם יש לנו נבואה בתוך הנפש. זה המושג שאומר, אם אינם נביאים, בני נביאים, מה פירוש בני נביאים? זה נמצא אצלם בגנים, זה הכוח הנבואה הזה בגנים שלהם. אז גם אם יש, אם פסקה נבואה, לא פסקה כוח הקודש, לא פסקה בת קול, תמיד יש. ידעו, איך ידעו לפסוק כמו בת הלל? שמרו בת, כן? אז תמיד, הגמרא אומרת, ונביא לבב חוכמה. חכם עדיף מנביא. למה חכם עדיף מנביא? כי חכם, זה שהוא יושב ולומד, כמו שעכשיו אנחנו לומדים. עצם ההתעסקות בלימוד, היא מציפה את הנבואה. ונביא לבב חוכמה. כן? אתה יושב ולומד, אתה אומר, רגע, זה נכון, זה לא נכון. איפה אתה יודע? בדיוק. מהנשמה. לכן, החכם עדיף מנביא. כי בחוכמה, זה לא רק שאתה יכול לצפות את העתיד, שזה ודאי נפה ונכון. קודם כל, עצם המציאות. החוכמה, התעסקות בחוכמה, מציפה את הנבואה. כותב על זה רבי אלעזר הזכירי, בעל ידיד נפש. אומר, זה הפסוק, והיה אם שמוע תשמע, והיה אם שמוע תשמעו למצוותיים, נכון? מה זה אם שמוע תשמעו? אם אתה שומע באוזן הבשר שלך, כן? בזכותה, תשמע באוזן הלב. את דבר השם. אתה שומע באוזן הבשר את דבר האדם, אתה לומד, אם שמוע, תשמע. כן? הלב שלך פתוח לשמוע את דבר השם, אבל הלב נפתח לשמוע את דבר השם, כשאתה פותח את האוזן לשמוע דברי תורה. וזה דבר שהחוש מעידו. אנחנו מרגישים את זה. אנחנו חווים את זה, אנחנו מרגישים את זה, שזה אמיתי או לא אמיתי. לכן אנחנו רואים חיי עולם,
נטע בתוכנו. פירוש חיי עולם נטע בתוכנו. זה קיים בתוכנו. בפורים, מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט פותחים את השערים. והכל צף. כל הפנים צף. אבל כדי שכל הפנים יצופו, לא דברים אחרים יצופו, אנחנו צמים יום קודם. כדי לסגור את כל המקומות של הלא טוב. כאילו, לבטל את הלא טוב. אז אנחנו באים לפורים עם פתיחה, ואיך אנחנו, מאיפה יש לנו ביטחון שזה יהיה בסדר? הביטחון שיהיה בסדר מגיע בגלל שזה מצווה. מכיוון שזה מצווה, אז כתוב שמצווה שאדם עוסק בה, בעידנא דעסיק בה, הוא מוגן. אדם, כשאדם עושה מצווה, כשהוא עושה את המצווה הוא מוגן. אז הוא שמור שלא יעשה טעויות, שלא יגיע ממצב של, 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 שיפתחו מקומות שאסור להם להיפתח. מה? עובדה שזה קורה. עובדה שזה קורה, שנפתחים מקומות שאסור להיפתח. כן. מניסיוני, אני אומר לכם, זה קורה בדרך כלל בלילה, לא ביום. למה? מי ששותה בלילה יין, אז הוא מתחיל לבכות. מי ששותה ביום יין, עוד מי ששותה בלילה יין, יכול לבכות, יכול לשמוח. מי ששותה ביום יין, הוא רק שמח. נדיר לראות מישהו שבוכה ביום. למה? כי בלילה אין מצווה לשתות יין. אז זה לא עובד. יש קצת מצווה, זה קצת עובד. ביום יש יותר מצווה, לכן זה יותר מוגן. אני ראיתי, זה דברים מדהימים. דברים מדהימים על המעיינות הפנימיים שנפתחים, זה פשוט דברים מופלאים. אני ראיתי את הבית של ההורים שלי איך זה עובד, אצל הרב אליהו, והיה פלא לראות את זה. יש שם שני דברים מופלאים. גם כן, יש דברים שהעין לא רואה. אתם מכירים את הסיפור הזה? זה גם כן קשור למה שדיברנו. יש סיפור על הרב אליהו, מופלא, מופלא, מופלא. סיפר לי חבר, קוראים לו דורון, שהוא דורון גלבוע, שהוא היה ככה מאוד קרוב לרב אליהו, מאוד בן בית כזה, ופורים הוא בא לשם וצילם את הרב, וצילם שלוש תמונות את הרב, ושלושת התמונות, במקום איפה שהרב היה נמצא, היה אור. יש לי אותם. אה? יש לי אותם. יש לך אותם? אור. פשוט אור. שאלתי אותו, כשצילמת, כשהסתכלת בעיניים, ראית את האור? הוא אומר לי, לא. אבל במצלמה זה נקלט. איך זה יכול שבמצלמה זה נקלט, ובעין זה לא נקלט? כי אתה מבטל את זה אולי. אתה מבטל את זה. אתה חוסם. אתה לא נותן לעצמך לראות. למה אתה מבטל? עץ הדעת. עץ הדעת. הדעת, יש לו דעת, יש לו חלק טוב, חלק רע. הדעת לא מקבלת מה שהיא לא יודעת. עד שאתה נפתח לקבל דבר חדש, זה מאמץ. היה סיפור בצפת. הסיפור הזה נמצא אצלי פעם, אולי נראה לכם את זה פעם. סיפור אמיתי. היה פה פעם בחור, למד פה בבית מדרש הזה, במעיינות. אני זוכר שהוא הגיע לפה, הגיע עם רסטות וזה, למד פה, לא היה מוכן להיפרד מהרסטות. ישב, למד, בהתמדה, קם בנש, התפלל, עם הרסטות לא הסכים להתפטר. אף אחד לא לחץ עליו, כמו ש... בחוכמה. והנה הגיע חודש אלול, והבחור הכי להיפטר מהרסטות שלו. אז היה צריך לזה תהליך נפשי, ואז הוא אמר לרב שרגא, קח אותי לנחל, ואנחנו נגלח את כל הרסטות ונשרוף אותם. הלכו פה לנחל עמוד, ההוא מוריד את הרסטות, שם אותם על מדורה, הולך לטבול, יוצא מהעיין, ומתחיל להתפלל, ויש, ושרגע צילם אותו, ואתה רואה פשוט עמוד של אור משמיים.
עמוד של אור. הוא צילה עם את זה. שרק אומר, אני מסתכל מהצד, אני לא רואה, מסתכל ב... לא מיומן. לא מיומן. פעם אחת שתהיו אצל הרבנית, תקשיב, שתראה לכם את זה. את הסרטון הזה. הסרטון הזה קיים. עכשיו הרי לנו גם את הרב מרדכי אליהו עם ההילה, כאילו. כן. שהוא לראות את ההילה של מסבירו. כן. ראו את זה. הייתי שם. ראיתי את זה. למה אתה לא רואה את זה בעיניים? כי העיניים שלך ממדרות. אתם מכירים את הסיפור עם האינדיאנים באמריקה? זה סיפור ידוע. כשהגיעו הספרדים לאמריקה עם האוניות הענקיות האלה, כן? זה אוניות של האינדיאנים לא היו כמותם, כאילו, אלה שעוברות את האוקיינוס, אוניות ענק, ענק, מפרס ענק. כל אינדיאני שעומד, מסתכל, רואה את האוניות האלה, אומר, זה דמיון, זה לא נכון. מוחק את זה מהתודעה. הוא רואה, והוא מבטל. הוא לא רואה. פשוט לא רואה. הוא מוחק את זה מהתודעה. ראו ולא ראו. ככה אנחנו עובדים, ככה המוח שלנו עובד. איך אבל מגיעים למקום שבאמת אפשר לראות? איך עושים את התהליך? שאת יודעת שזה נמצא בתוכך. שאת יודעת שהנשמה שלך היא קודש. וזה באמת כך. שהיא טהורה, וזה הפתיחה של היום שלך. אלוהי, נשמה שלך היא טהורה. את מפנימה את זה. ככל שאת יותר מפנימה את זה, היא יותר חזקה, היא יותר... דומיננטית בחיים שלך, היא לא כלואה בתוך מרתף. היא יוצאת מן הכוח אל הפועל. כל החיים שלנו, זה מה שאנחנו עושים. מוצאים את הנשמה מן הכוח אל הפועל. את אותם חיי העולם שנתה בתוכנו, אנחנו מוצאים אותם. את כל מה שלמדנו, אנחנו מוצאים. זה כל הסיפור של מעמד הר סיני. היינו במעמד הר סיני, היינו נעשה ונשמע. מה זה נעשה ונשמע? את לא צריך לשמוע בשביל לעשות. למה? כי זה טבוע בך, אין צורך, כן? חרות על הלוחות, זה חלק, מה זה חרות על הלוחות? מה ההבדל בין לוחות ראשונים ולוחות שניים? לוחות ראשונים זה היה חרות בלוחות, שניים זה הכתוב, נכון? כתיבה זה חיצוני, חריטה זה פנימי, נכון? כן או לא? כן. הלוחות הראשונים זה החרות, זאת אומרת זה מיני ובה, זה אנחנו, זה טבוע בנו. השניים זה כתוב עלינו, כן? חיצוני, כן? אבל המטרה בכתיבה היא להגיע לה, אז החריטה, קיבלנו אותה, איבדנו אותה אחרי, איבדנו אותו אחרי 40 יום, נכון? איבדנו אותה. הייתה לנו אותה, איבדנו אותה. אבל איך כתוב? לוחות שניים הכתובים. ושברי לוחות, החרוטים, נמצאים בארון. זאת אומרת, החלק החרוט הוא לא נעלם, אלא הוא רק נשבר. אז אתה יכול לחבר אותו חזרה. איך? דרך הלוחות הכתובים. תקרא מה כתוב בלוח הכתוב, ואז אתה יכול לקחת את החלקים האלה, זה תחזה פאזל כזה, לגו. נכון, ילדים מאוד אוהבים לגו? הנה הסיבה. פאזל? כן, אתה מחבר. זהו. אז אתה מגיע למקום הפנימי, דרך המקום החיצוני, אתה מגיע למקום הפנימי, למקום החרוט, שהוא כבר קיים בתוכי. בדיוק, בדיוק. פשוט גם אנחנו יכולים פשוט אנחנו שמים. ברור, ברור, ברור. כתוב, אור, והיה אור הלבנה כאור החמה. אור החמה יאיר שבעתיים, כאור שבעת הימים, כמו האור שתיארת אותו עכשיו. אור שרואים בו, סופו נעבד סופו. כתוב שהקדוש ברוך הוא גנזו הצדיקים לעתיד לבוא. איפה הוא גנוז? בתורה. את האור, הוא גנוז בתורה. פורים, אנחנו מוציאים את הכוח הזה מן הכוח אל הפועל. בהצלחה. בהצלחה לכולם. שתוציאו את האור הגנוז. את האור שלנו מוסף עולם ועד סופו. תשמרו אותו. הרב, אבל נתת רק את הלכן. מה? זה רק אחד אמרת לנו. מה זה רק אחד? אמרת רק להכיר, ואז... להכיר, להכיר. להכיר, אני אלך בגדול, לקיים את מצוות היום. מצוות היום זה הכוח שמוציא את הכוח הזה מכוח לפועל. זה שמחה, זה נתינה, זה מקרא מגילה,
זה כל, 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 כל מה שאנחנו מכינים את עצמנו לפורים, מה שאנחנו עושים עכשיו, וכל מה שאנחנו עושים את מצוות הפורים, ממש כמו שהם. כן? כל המצוות האלה הם הכלים שבהם מוציאים את, את הכוח, את, את הכוח הפנימי מהכוח על הפועל. ברור. ברגע שאדם עושה את זה פעם אחת, זה מספיק לו לכל השנה. ברגע שאדם פעם אחת עושה את המחסום, כן? אז כבר יודע שזה נמצא. הוא רק צריך לשחזר. הוא לא צריך להמציא. הרי הדבר הראשון הוא שאנשים לא מאמינים שזה נמצא. נכון? פעם אחת הוא יראה, לא צריך יותר. פעם אחת בחיים, אז הוא כבר יודע שזה נמצא. כשהוא יודע שזה נמצא, זה מספיק. סיפורון קטן, ובזה אנחנו מסיימים. היה לי חבר, קראו לו הרב וסטריצקי, אני בשלום נפטר. ויום אחד, מישהו דרס אותו, לצערנו בכוונה. כן, היה סיפור, לא משנה הסיפור עכשיו. ונשברה לו הירך. עצם הירך, זה אחת העצמות הכי חזקות שיש בגוף של האדם. כן? אני זוכר, רצתי אותו לבית חולים, כאבי תופת, וניתוח, וחיברו את הגבס, וכמובן שמו ברזלים בתוך העצם כדי שתתאחי ישר. עבר תהליך השיקום, הוציאו את הבורג, ושחררו אותו לבית חולים, אמרו לו, עברו כמה חודשים, עכשיו אתה, הרגל תקינה, אבל היא לא הלכה הרבה זמן. היא קצת שכחה את הלכת, תעשה פיזיותרפיה, לאט לאט תלך, צעד, עוד צעד, עוד צעד, בסוף כמעט ללכת. חייב. בקיצור, הוא יצא מבית חולים, הגיע למשרד, עבדנו יחד, ולא יכול ללכת. אז הוא הולך לפיזיותרפיה, חוזר עם כאבי תופת, מנסה, לא מצליח ללכת. אני זוכר, חודש, חודשיים, הוא לא מצליח ללכת. נסה. ואז הוא הולך לרופא, הוא אמר לי, כנראה ש... הוא אמר לי, כנראה שטעו משהו, אולי חיברו איזה שריר לא נכון, או איזה משהו לא נכון, זה פשוט לא עובד. טעו, אין ספק שטעו. חודשיים, אני לא מצליח. הולך לרופא. אמר לרופא, תשמע, הכל מוחמר פיקס, אני לא עשיתי את הטעויות אצלך. אמר, תעשה עוד פעם צילום. אמר, לא יקליד את הצילום, תעשה עוד פעם צילום. בדק. אמר לו, הכל פיקס, רק תתאמץ. כן? למחרת הוא מגיע, הוא אומר לי, בדקו, הכל בסדר. אמרת לנו, עכשיו. ואז, אחרי שהתברר לו שזה נכון, הוא אחרי יום עשה את הצעד הראשון. חודשיים הוא הלך עם המחשבה ש... שלא חיברו נכון, וזה אי אפשר. אז אם אדם חושב שאי אפשר, הוא לא יכול ללכת. ביום שהוא מבין שאפשר, הוא מתחיל ללכת. היה כואב, היה קשה, כל יום הולך צעד, לאט לאט. הוריד את ההליכון, התחיל עם קביים, הוריד קביים, קו אחד, אחר כך בכלל לא. מתחיל מהידיעה שזה נמצא. האמת היא זה הכל. השאר זה כבר כלים להוציא את זה מן הכוח לפועל. אבל זה הדבר הבסיסי. אבל הקולות האלה הם פשוט נמצאים שם כל הזמן ומחלישים אותך ובאים אותך לכל מקום. זה בחירה שלנו לא להקשיב לקולות המחלישים. אגב, זה עצה לכם לכל החיים. מהיום עד 120. אל תקשיבו לשום קול שמחליש אתכם. אל תקשיבו, פסק הלוכה. אל תקשיבו לשום קול שמחליש. תקשיבו רק לקולות שמחזקים. מה זה הקול הזה? הוא קיים, זה לא אנחנו, זה יצר הרע. הקול המחליש הוא יצר הרע. זה אותם מלאכים שאמרו לקדוש ברוך הוא, אל תברא את העולם, חבל לך, לא כדאי לך. מילא זה לא יצליח, חבל לך לנסות. כולם כבר ניסו ולא יצליחו, אל תעשה גם כן אתה. כל הקולות המחלישים האלה, יצר הרע. תקשיבו רק לקולות שמחזקים אתכם. למרות שמקשיבים לכל שהוא טוב, אז קשה לפעול על פי. כאילו, אתה עדיין פועל על פי, הכל הרע. כאילו, אתה... בלי... ברור, הוא קיים. יש עדיין המלך קיים בעולם. ואנחנו צריכים
בעבודה הפרטית שלנו, להתגבר על היצר, על היצר, על הקולות המחלישים, חסרי האמונה. אני אגיד לך למה זה קשה כל כך, מכיוון שכל פעם שאת מתקנת אותו, את מתקנת את העולם. אז כל תזוזה שלך זה כמו מנוף כזה שמזיז כל כדור הארץ. אז זה קשה. כי כל תזוזה שלנו באמת מזיזה משהו בתודעה האנושית. כל אחד? כל אחד, בטח. כולנו חלק מהמרקם. אנחנו עריבים זה בזה. אז אם יש אנשים שלא מאמינים, אז הם מושכים את זה שמאלה. יש אנשים שמאמינים, הם מושכים את זה ימינה. אז ברוך השם, העולם ממשך כל הזמן לכיוון החיובי. מבחינת התהליך של העולם. איך שהעולם, הגרף העולמי, תסתכלי, על העולם מלא אמונה, מלא זה, לפעמים יותר מדי. כן? הוא מלא אמון, הוא מלא זה. זה המלא, כאילו, הוא, הכל הזה, אפשר לקרוא למלא? בטח, זה בדיוק זה. אין סיכוי, חבל. אבל גם את הצד השני, צריך לדעת, יש את ה... המעבר לצד הדמיוני, זה כאילו הקליפה של התור, של האור. כשאדם אומר, אני יכול לעוף כמו ספיידרמן, הכל הזה? וונדרמן. לא יודע מה, כל מיני שם, כאילו, פתאום אדם עף על עצמו לגמרי, שזה שטויות, כן? צריך להיזהר מזה גם כן. אבל צריך לדעת, להפיק את הדברים האמיתיים, אל תחשוב שאתה נשר, אתה לא נשר. אתה בן אדם, אבל בבן אדם שבך אתה יכול להפיק את המקסימום. אפשר להגיד שהמכה שהמולד נותן לתינוק על הפה, זה המחסום? אבל זה מחסום הכרחי, כי זה מחסום שבא לומר לך, תעשה את זה בכוחות עצמך, ולא תקבל את זה מתנת חינם. נותנים לך את זה מתנת חינם בפנים, כדי שתדע לעבוד נכון, לא לעבוד לא נכון. אם אתה מקבל את זה מתנת חינם, זה אסון, אדם היה מתרסק בחיים שלו. אבל זה שהוא צריך לרכוש את זה במשך כל ימיו, זה בונה את זה בתוכו. זה בגדול הסיפור של הנסירה, כל הסיפור הזה, מה שדיברנו עכשיו. הפתיק הזה זה הנסירה, כן? לא למדתם שיעור על נסירה? כן. מזל, אחרת אתה לבוא לפורים בלי נסירה. טוב. כן. מה העבודה של היום? של הצום? הצום זה להילחם בעמלק. המלחמה בעמלק הייתה בי"ג אדר. כל שנה יש לנו צום בי"ג אדר, כי כל שנה אנחנו חלק, אנחנו ממשיכים את המלחמה. נכון שאז ניצחנו חלק חשוב במלחמה, אבל עדיין יש בעולם עמלקים. הם פוחתים והולכים. כן? הולכים ונפלים, כמו שאמרה זרש לאמן. זה נפול טיפול, כאילו זה, אתה במגמת נפילה. אבל עדיין יש, עדיין יש, והצום הוא חלק מתהליך התיקון. אנחנו ביום הזה, כמו שאז צמו, לתת כוח למי שנלחם, לא, מי שנלחם לא צם, אבל מי שלא נלחם, צם כדי שהוא שנלחם יצליח, כן? גם היום אנחנו ככה, צמים כדי שמי שנלחם יצליח. בפועל כאילו? בפועל ממש, כן. יש, היום יש מלחמה בעמלק, מה? יש, אין מלחמה באלה שרוצים... שהכריזו שבוע שעבר שהם הולכים לשטח את תל אביב ואת חיפה. מי? לא שמעתם? לא. זה לא חדש. איראן הכריזה שהיא הולכת לשטח את תל אביב ואת חיפה. שמה זה אומר בעצם? לשטח. מה זה לשטח? לעשות את השטוחה. זה במילים, זה מילה מעודנת ויפה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נער ועד זקן, טף אנשים, ביום אחד בחיפה ותל אביב. והם לא רק מדברים, הם כבר מכינים כלים לצורך זה. אבל ברוך השם, העולם קם עליהם, ואומרים, תפסיקו, די, תירגעו, נכון? ורק אתמול עשו ניסוי בשרביט 3, שזה טיל שאמור להפיל את הטילים שלהם שנועדו לשטח את לבבת חיפה. והקדוש ברוך הוא עוזר לנו, אנחנו לא כמו במרדכי ואסתר בלי כלום. לא כמו שהיינו פה בתש"ח רק עם רוגטקות. ברוך השם, היום יש לנו שרביט 3, שרביט קסמים זה נקרא. יש, זה, ברוך השם, העולם קם עליהם ומנסה לחנוק אותם, מה שלא היה לפני כמה שנים. העולם הולך ומחליש את כוח קליפת עמלק. אבל הרב, אם אנחנו מדברים על זה, אז אנחנו
כאילו, לפעמים אנחנו כן מרחילים אותה. קליפה, באופן פרטי יש תמיד עליות וירידות. אבל המבחן תמיד הוא לא על מבחן לנקודת זמן, למרות שהוא גם הוא נכון. המבחן הגדול של החיים שלנו הוא במקרו. האם החיים שלך, שלנו, במגמת עלייה? האם החיים של עם ישראל במגמת עלייה? האם החיים של העולם במגמת עלייה? זה משפיע גם, מכירים גם על כל פרט ופרט, כן? למרות שמדי פעם בחיים יש לנו רגעי ירידה. אבל יש רגעי ירידה מובנים. זאת אומרת, יום לילה זה מובנה. קיץ חורף זה מובנה, נכון? יש רגעי, לא צריך לחלש מהם. בירידה המובנית. אוי, אני עייף, כנראה שאני לא שבר במה אני הולך לישון, אני צריך להיות עיר כל היום. זה שטות, נכון? אני הולך לישון, אני לא מרגיש מיואש בגלל שאני הולך לישון. כי זה תמיד החיים. אז גם יש תבניות של עליות, אבל בגדול, מגמת החיים של כולנו היא עלייה. פורים, שמח. עוד שאלות? שאלה קטנה, כאילו שלא מסתדר לי, כי אתמול בדיוק שאלתי את אחת הרבניות, מה אני עושה עם כל הזה שהוא פשוט יום-יום, פשוט הורג אותי, ממש ככה מחליש אותי, והיא אמרה לי שדווקא זה, היא אומרת שזה הנשמה, כי היא כל הזמן דורשת ממני לעשות יותר טוב, והיא שואלת אותי, נו, כמה למדת, נו, מה את מתקדמת? זה קצת, כאילו זה קצת מוזר לי, כי דווקא אמרה שזה הנשמה, והרב אמר, ממש לא להקשיב לקולות האלה. איזה קולות? לא דיברנו אותם קולות. הקול שמחליש אותך, זה לא מהנשמה. הקול שאומר לך להתחזק, זה מהנשמה. הקול שאומר לך, צריכה להגיע עוד רחוק, זה מצוין. אבל זה לא קול שאמור להחליש. אתה יכול להגיד לבן אדם, אתה צריך להתחתן. כן? אתה צריך להתחתן. אז אפשר להגיד את זה באופן שמחליש, כן? אפשר לומר את זה באופן שמעצים, אותו משפט, נכון? אז מה שאומר לך את זה באופן שמעצים, תשמעי. מה שאומר לך את זה באופן שמחליש, אל תשמעי. אותו משפט, בסדר? יש עוד שאלה? תתפלאו, באמת, להגיע לאור הכי פנימי, והכי טוב, והכי מעצים, בפורים הזה ובכל שנה ושנה.